עכשיו, זוכרים את ערוץ הילדים של פעם? זוכרים שהיה המקפצה לכוכבים ממיכל ינאי ועד אפרת רייטן, מקום חמישי ברשימת העבודה לכנסת בבחירות הקרובות. אז הזמנים השתנו הרי. היום קוראים לו ביגי, והמקפצה לתהילה שם עוברת דרך התוכנית הבנים והבנות. אז בהנחה שאתם לא בהכרח עוקבים, קבלו את חמשת הבוגרים שניצחו בעונה, ונמצאים כעת למעלה על המקפצה בניסיון להפוך לכוכב הילדים והרשת הבאה. לירון שמם, כתבתנו, פגשה אותם כדי לבדוק מה מעניין אותם בחיים. הם עכשיו על גג העולם, על הגג של עזריאלי לפחות, כמעט 200 מטר מעל האדמה, מעל הקורונה. מקפצה, אמרנו, לשאיפות הגבוהות של החמישייה הזו. בונה זה ענק! בונה זה ענק! אם צריך לנחש את העתיד, רוב הסיכויים שבשנים הקרובות, ואנחנו לא מצביעים על אף אחד ספציפי, לפחות אחת מהם תנהל זוגיות מתוקשרת, נגיד עם זמר ים תיכוני מפורסם, מישהו מהם בטח יסתבך בשערוריית רשת, מישהי תככב בקמפיין פרובוקטיבי לגילה, או תיסגר באיזה אי או בית עם עוד חבורה רוויית יצרים. אבל בשלב הזה אנחנו פוגשים אותם טריים טריים על המדף, רגע אחרי שהם נבחרו להיות הזוכים של העונה השביעית של תוכנית הריאליטי ילדים ונוער, הבנים והבנות, שכבר הכניסה לביצה שמות כמו קימור אזולאי, טיילור מלקוב או אלין כהן. ושוב, זה דבר אחד ששמים אותך על מקפצה, אבל עכשיו צריך גם לקפוץ למים ולהתחיל לשחות. מה משותף להם? הם נבחרו בקפידה על פי קריטריונים של נוכחות מרשימה ברשתות, כן, ברבים, אינסטגרם כבר לא מספיק, הטיק טוק מככב פה, אז תכירו, קים בן שמעון, שבגיל 16 יש לה כבר 360 אלף עוקבים בטיק טוק, ועוד 121 אלף, לא מעט בזכות אחיה הגדול, כוכב הרשת קווין רובין, שבקרוב יצטרף בעצמו לצוות המנחים של התוכנית הזו, ואל תגידו נפוטיזם, זה עוד לא בחומר הלימודים. אמרו שהכניסו אותך בקומבינה, בגלל שאת אחותו של קווין, ו... כן, אני למדתי כבר לא להתייחס לדברים האלה. הגיעו גם תגובות רעות. פרסמת בזכות קווין, רובין, סנובית, פרחה. אנשים יכולים להגיד דברים. אני לא מתייחסת. מי אתה מפורסם עכשיו בבית, את או קווין? אני אומרת, אמא שלי, אמא שלי נהייתה כוכבת רשת. היא אתמול באה אליי, היא מעלה את הסטורי, אמרת לי, תראי כמה צפיות יש לי. יש לי 300 ב-10 דקות. אני אומרת לה, פשש, אמא, אני מתחיל לפחד על המקום שלי. תומר אלמוג, שלצידה גולשת בת 18 בדרך ל-70 אלף עוקבים בטיק טוק ויותר מ-26 אלף באינסטגרם, היא חשפה בתוכנית סיפור אישי. בטעות העליתי לאינסטגרם, בכיתה ח', תמונה שלי עם חזייה ותחתונים כשאני במיטה. חברה הכי טובה שלי באה אליי ואומרת לי, יש תמונה שלך בחזייה ותחתונים, מופצת. זה לא משהו שאני רציתי שיראו אותי בחזייה ותחתונים. ואני הלכתי לספר לאמא שלי אחרי 4 ימים, כי אחרי 4 ימים, כי אני פחדתי מהתגובה שלה, אבל אני כל כך שמחה שעשיתי את זה, כי היא זאתי שעזרה לי להתגבר על זה. יש פה גם את מישל דדשף בת 16 עם יותר מ-50 אלף בטיק טוק ויותר מ-17 אלף באינסטגרם. רועי חזן בן 17, כמעט 76 אלף בטיק טוק, יותר מ-19 אלף באינסטגרם. וסליחה על כל הנהלת החשבונות, זה פשוט נהיה סוג של מטבע שמגדיר פופולריות על בסיס יומיומי כמו בורסה של תהילה. אנשים לפעמים חושבים שכשאתה נמצא בטיק טוק אז אתה מכור ברמות. בן אדם עומד מול טלפון ורוקד, זה נראה קצת מוזר, אבל פשוט החברה היום כאילו, החברה היום קבעה שזה לא נראה מוזר, אז זה לא נראה מוזר, פשוט ככה זה הולך. העונה נוצר לראשונה בתוכנית גם זוג מול המצלמות ממש, שזה כידוע חלום של כל מהנדס תודעה. ריף גרינפלד הוא בן 18 ובולט ביותר מראש מעל כולם עם 1.86 מטר שלו, וגם עם 200 אלף בטיק טוק וכמעט 24 אלף באינסטגרם, והוא התאהב במיכל בן דוד, שרק לפני שנה וחצי היגרה לישראל מאטלנטה, בת 17, 184 אלף ו-36.5 אלף בהתאמה. עד כאן מספרים, עכשיו אהבה תדבר. כאילו כולם שואלים אותי, זה יפה שאומר לך מה להגיד, מה קורה? בואי נגיד שכן. טוב. באמת, לא חשבתי שאני אבוא לתוכנית ואני אמצא מישהו ככה, גם עכשיו עברתי לארץ מחו"ל, לא חשבתי שאני ככה, כאילו, אתחבר עם אנשים, ו...
Here he is. זהו, אני כאילו בהתחלה באתי בראש של החוויה ושל נצח, ופתאום את יודעת, את נכנסת למקום שלא חשבת לרגע שתיכנסתי אליו. רק שברגע השיא של הריאליטי שלהם, ולא, זה עדיין לא המערכון של ארץ נהדרת, הקפקף של מיכל נופל. הוא הדיח אותה בדוקרב, הקפקף נפל, והיא הפסידה את הגמר ואת הפרס הגדול, מה שלא פגם ברגשות שלה כלפיו. אהבה. בעולם שבו הפלטפורמה של ביגי נתנה להם את המקפצה, הם יקבלו גם תוכנית בכיכובם, לראשונה בהיסטוריה של התוכנית. ביג פייב יקראו לתוכנית שלהם. היא לא תשודר באיזה ערוץ ילדים בהוט או ביס כמו פעם, אלא במרחבי הרשת, באפליקציית סטרימינג יהודית. הילדים כבר ימצאו על דאגה, וכן יהיו שם עוד יוטיוברים ואתגרי רשת שמותאמים לקהל היעד. אבל התוכניות של החמישייה שיוצאת מפה עכשיו לדרך כבר לגמרי בדבר הבא. אנחנו רוצים להוציא מוזיקה, גם הוא רוצה לדגמי, יש הרבה דברים בתחום של הפרסום. אני שרה, אז אני מנסה להתקדם בתחום הזה. אני התחלתי ללמוד משחק עכשיו, וחתמתי בסוכנות אליט. אני כן רוצה יותר משחק ודוגמנות וחברה. חברה? אתה רוצה חברה? אולי. חליפות לכזה שזופה, מראה טרופי כזה. ומי המציא את החיסון הבא? הם!